לאחרונה פורסם על 2 תינוקות שנפגעו על ידי מוהל. האם זו סיבה לדאגה? ראשית צריך לזכור שסיבוכים בברית מילה הם נדירים מאוד. אבל החדשות הטובות באמת הן שאתם יכולים למנוע אותם ב-100%. דבר ראשון, קחו מוהל מוסמך על ידי הוועדה לפיקוח על המוהלים. ככה אתם מבטיחים מוהל מקצועי. דבר שני, קחו רק מוהל שאתם יודעים עליו, שהוא ימשיך ללוות אתכם גם אחרי הברית, שהוא יהיה זמין לכם, שהוא יבקר את התינוק, שהוא ייתן לכם הנחיות לטיפול ברורות ובהירות. ככה אתם יכולים להיות בטוחים שגם אחרי הברית לא יתפתח שום נזק. אם אתם סוגרים את 2 הפינות האלה, אתם מכוסים לחלוטין. לסיכום, 2 נקודות. מוהל מוסמך על ידי הוועדה לפיקוח על המוהלים. דבר שני, מוהל שממשיך ונותן לכם מענה ושירות גם אחרי הברית.